קרקעית. לאן אנחנו ממהרים? חודש להוריד מים, חשמל, גז, אוכל, מצור, מוחלט. תן להם לגמור הכל. הג'וקים האלה שקוראים להם שהידים יצאו מהמנהרות, הוא צריך לבוא לשתות משהו, נכון? ביום 29 השהידים הג'וקים האלה שיוצאים ממנהרות בלי אוכל, בלי מים, יכולים לתפקד כמו לוחם? לא, אחר כך תכניס כוחות. החודש הזה מצור מוחלט. אלוהים גם לא נכנס לעזה. לא מים, לא חשמל, לא אוויר, לא שום דבר. והפצצות אוויריות מסיביות. תשטח. זה נקרא...